צום, יש צום. לא, אני חייבה לי. חייבה לי, חייבה לי. חייבה לי, חייבה לי. חייבה לי, חייבה לי. תביא לו נשיקה. תביא לו ככה, תראי איך הוא יבוא. דייה, מה זה?
תביא לו נציקה. לא למה, תן לו את המתנה יותר מדי מהר, אז היא עוד לא רואה. למטה. עוד היה, תקבי עליי. עוד היה. הנה עוד. מתנה. וואו, איזה חמוד. את יודעת מה זה? זה יד. קראת היד? זה חמש. חמש, עשר. חמוד, נכון? נכון. יופי, הנה זה שלך. אבל החתול הכי מתנה טובה. זה אבא, תינו נשיקה לאבא. לא אבא ואמא. זה לא תעשה משהו עכשיו. איפה הסרט עוד היה? תראי איך שהוא אוהב את הסרט, הוא משוגע על הסרט. עוד היה? תשימי אותה בנקודה. אני